היי כולם, מה שלומכם? אני מקווה שכולם נהנים. אני פה בחוץ בשמש כי רציתי לדבר איתכם קצת על ויטמין D. ויטמין שנורא נורא מדברים עליו הרבה בגלל שהוא קשור לכמעט כל פונקציה שקורית בגוף שלנו, ממניעת מחלות לדיכאון להשמנת יתר. ויטמין D יש לו קשר לכל הדברים האלה. ובמדינה שיש בה כל כך הרבה שמש כמו ישראל, זה ממש מפתיע שכמעט חצי מהאוכלוסייה יש מחסור בויטמין D. למה זה קורה? זה קורה מכמה סיבות. הראשונה היא שאנחנו עובדים רוב היום ואנחנו לא יכולים לצאת החוצה וליהנות בשמש. סליחה, אתה מטפס לי על הרגל. אנחנו לא יכולים לצאת ולהיות בשמש כל היום. אנחנו נמצאים במשרדים שלנו ואנחנו נמצאים במכוניות שלנו ואנחנו לא מקבלים לראות מספיק שמש. הסיבה השנייה היא שכשאנחנו כן רואים שמש, בדרך כלל בסוף שבוע, אז זה ליותר מדי זמן ואנחנו שמים קרם הגנה. והקרם הגנה הזה, אחד הדברים שהוא עושה, זה מונע מהאור להפוך את הויטמין, את האור של השמש, את הקרינה, לויטמין D3, שהוא מה שאנחנו משתמשים בו בגוף שלנו. חוץ מזה, כשאנחנו חוזרים מהים או איפה שהיינו בשמש, אנחנו נוטים להתקלח ולשפשף את הגוף שלנו. והשפשוף הזה גם כן מפסיק את הפעילות שהאור שלנו הופך את קרני שמש לויטמין D בגוף. אז בגלל זה אני בחוץ בשמש עכשיו, כי השעה היא שעה טובה בישראל, זה בדרך כלל בין 10-12. אם אתם יכולים לבלות 10 דקות בחוץ בשמש, זה כל מה שצריך, אבל עם חשיפה כמה שאתם יכולים. 10 דקות בשמש זה מספיק כל יום כדי ליצור את כמות הויטמין D שאנחנו צריכים. ואם אתם לא יכולים לעשות את זה, אז תעשו בדיקות דם, תראו מה הרמות שלכם ותקחו תוסף בהתאם. התוסף שאתם מחפשים זה משהו שנקרא ויטמין D3. יש הרבה סוגים שונים, ו-D3 זה הסוג שאנחנו משתמשים בו בגוף שלנו. אז אם אתם לא יכולים לתת לעצמכם את החשיפה הזאת לשמש, אז ויטמין D זה הדרך לעשות את זה בתוסף. זהו, אני מקווה שכולכם תהנו ותצאו קצת לשמש בלי מסנן הגנה, כי זה רק 10 דקות, ולרובנו זה יעשה יותר תועלת מאשר נזק. שיהיה לכם יום טוב, ביי!